כמה זה... קדימה, כולם! איך את לא מופתעת? מזל טוב. רגע. איפה האייפון שלי? זה נורא, מורן תעלה את התמונות עוד כמה דקות בפייסבוק. מזל טוב. כן, כולו. תצלמי יפה אבל. רגע, אתה רואה? בוא, זה יוצא בסדר. אמרתי, איך אני אעכב אותה, עשו לי את החיים הקטנים. למה היא הגיעה? נכנסתי אותה לקסטרו. רגע. יאללה, תחפי את הנרות. החלפתם שיר. כן. אמרנו נגוון. רגע. משאלה. או, לקח מלא זמן לחשוב על משאלה. מזל טוב!